נתניה, טסה? טסה? ארוכה ביותר, הדרך לשכוח. אהבנו המון, אהבנו בטוח, אבל הכי בטוח זה מרחוק. לאן תטוסי המדרובה, לאן? מה יש לחפש בתאילנד? מה? לנעלת בית התפוגה? מה? לא? אולי קצת. אבל הכי בטוח זה מרחוק. המיטה שלי חורשת את כל השנים שסיפרת לי. אתה בגלל שאתה לא תשמע אותי שנערוכת צעד יותר נשארת לא חצר לי. אתם יודעים מאחורי שיעור סימן הרוב יחלקים לעמודות אבל שירן, כפרה, מה קורה יפה? כפרה עליי. ארוכה ביותר הדרך לשכוח. אהבנו המון, אהבנו בטוח, אבל הכי בטוח זה מרחוק. נתנאל, איך קוראים לשיר? הנחש מה? נחש העיר. נחש העיר? כן, הנחש והעיר. נחש העיר, הנחש מזה גבעת הזיתים.